אז שנייה לפני שנדבר על הלהיט הענק של 2023, הלהיט של הקיץ שאף אחד לא יכול לא לזמזם אותו, אנחנו נעבור קצת על החדשות, על השוק האדום שהיה לנו ביום חמישי, ה-20 ליולי, נבין קצת מה למה ירד, האם צריך להיערך, לא צריך להיערך, האם זהו, נגמרו העליות, או שבסך הכל זה תיקון, ואז כמובן נקדיש את הזמן לכתבה מטלטלת, הלהיט הענק של 2023, והסיבות. למה הפך אותו, את תעודת הסל המיוחדת הזאת, ללהיט הענק? אתם מוכנים? סרטון בשני חלקים, קצת חדשות, ואיך אפשר לפספס את הלהיט. מוכנים לזה? קדימה, מתחילים. אז תאמינו או לא, זה לא היה קליק בייט. הלאית הענק של 2023 יוצג עוד מעט, ואני, מיכה מאמריקה, כנראה אחד ממחוללי הלאית הענק, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בסופה שרק אנחנו מבינים. כרגיל, כל מה שאתם רואים פה הוא על דעתי בלבד, איננו המלצה לפעולה, הוא כמובן איננו ייעוץ פיננסי, אבל מה שכן, הוא נמצא בערוץ היוטיוב, שמונה כבר 53,200. בזכותכם, אנחנו רק מגדילים והופכים את זה לערוץ הגדול ביותר. וכל זה רק מעודד להעלות עוד סרטונים, ושימו לב, יש כבר 1,800 סרטונים בערוץ. אתם לא צריכים לצפות בכולם, למרות שיש פה אנשים שצפו בכל ה-1,800. מה שאני יכול להציע לכם, כנסו לפלייליסט שנקרא אקדמיה. סיימתם אותו, יש פלייליסט שנקרא, זה אקדמיה 2023, אחד שנקרא אקדמיה כולה. עוד יותר, תוכן עניין, כדי שאתם בעצמכם תוכלו לאתר את הלהיט הגדול של 2023. יש לנו כמובן קהילה שמתכתבת ומתעדכנת. גם כשרע וגם כשטוב, אז אתם גם מוזמנים לזה, לינקים להכל מופיע בתיאור. בואו נתחיל ונסכם את היום. אז ה-SNP על אף ההרגשה הלא טובה שלנו, עוד מעט נבין למה, ירד ב-0.66, הנסדק, שכנראה חלק לא מבוטל מהאנשים שנמצאים פה בערוץ, מושקעים במניות שקשורות בנסדק, ירד ב-2.3, הדאו בכלל, הוא בסרט משל עצמו, הוא סיים ירוק, דאו מורכב רק מ-30 מניות, עוד מעט נסתכל עליהם. והראסל יורד בכ-0.87. הוויקס מתחזק כמעה, אבל שימו לב, אם הוויקס לא משתולל והביטקוין לא מתרסק, כאילו הוא היה לה 29, 929, 800 הזה כבר כמה ימים, כנראה הדרמה היא כרגע לפחות, רגעית, עטרם יורד חזרה ל-1894, דלק 75, נתגז 2.7, דיקסי על 100, ואגכים קצת זזים לכל כיוון, בואו נראה את האגכ לשנתיים, איך הוא נראה? דימויים, עולה קצת, אבל לא משהו. דרמטי לרוץ ולספר לחבר'ה. אם אנחנו מסתכלים על הסקטורים השונים, תאמינו או לא, יש סקטורים ירוקים היום. ה-Utilities, ה-Healthcare, האנרג'י, ה-Consumer Staple. בקיצור, יש מספיק סקטורים שאתם רואים את האותיות שלהם, XלU, XלV וכולי. שימו ירוקים היום, אז למה הרגשנו אדום? בגלל זה. המניות שעלו הכי חזק, הם גם אלה שכנראה ירדו הכי חזק ביום חמישי ה-20 ליולי. זה מתחיל כמובן מאילון מאסק וטזלה, נדבר עליה עוד מעט. אמזון שיורד ב-4%, מתה 4%, מייקרוסופט, גוגל, אפל, נווידיה, בקיצור. המניות שהיו על האיט הם כרגע יותר החורבן. היו גם כמה דיווחים, נדבר על טאיוואן סמי שעשתה בלאגן שלם, והיא חלק, יוסיף על הירידות, שמתווספת לטסלה וכולי. ומחר בבוקר ידווחו אמריקן אקספרס, סלאמבר ג'יי, שכבר אסור לקרוא לה ככה, צריך לקרוא לה SLB, קומריקה, הנטינגטון, ריג'נס, רופר, אוטו ניישן, אוטו לי ואיי פי ג'יי, אנחנו כמוב� פתיחה ביום שישי, אני מזכיר לכם שביום שישי יש לנו מניות בשלוש דקות, האם השיא שבר סך הכל בשלוש דקות, אני עובר בדרך כלל על משהו כמו עשר מניות, בואו נראה אם הפעם נצליח לשבור אותו. עוד יקרה, מחר בסיום המסחר, ריבלנסינג, אתם זוכרים שדיברנו על הורדת המשקל של המניות הגדולות, זה קורה מחר בסיום המסחר, אם אני לא טועה בתאריך והפעם יעשו את זה כמו שצריך. אז מי ישתנה? אפל, מייקרוסופט, גוגל, אמזון, אינווידיה, מטה, טזלה, ברודקום, פפסיקו, קוסקו, אדובי, סיסקו, נטפליקס, AMD, קומקאסט, T-Mobile, טקסס אינסטרומנט, אינטל, הניוול, Qualcom, Intuit, Intuit, סרגיקל, אמג'ן, Applied Material וסטארבקס, אם אתם בקהילה זה מופיע בעמוד הבית. ומה שבעצם יקרה זה ממשקל, כל אלה המשקל שלהם ירד. ואיפה אלה שהמשקל שלהם עולה? מ... פה? פה. פה. מברודקום ומטה המשקל שלהם בנאסדק עולה. מה זה אומר? זה אומר שעל כל דולר שייכנס, ייכנס להם שבריר יותר גדול. מה זה אומר? זה אומר שהריבועים של הנאסדק, למי ששואל מפת החום, היא מהטריידינג ויו. הריבועים פה יקטנו לגדולות, יגדלו לקטנות קצת. והכל ישתנה. בנאסדק ממש אפשר לראות למה הנאסדק היה אדום. יותר מחצי ממנו אדום, אז זה לא כזה מפתיע למה הוא אדום. לעומת הדאו ג'ונס, שרק חלק אדום, כל השאר יהיה רק רק. ממשיכים. הסיבה שמניות הסמי-קונדקטורס, לא בצורה אחידה, אבל בצורה מגוונת, ירדו, זה בעקבות דיווח התוצאות של טייוון סמי-קונדקטורס, שדווח אתמול בבוקר. שבעצם עזבו את התוצאות שהם היו בסדר, הם מורידים את התחזיות, בעיקר הם אומרים, אנחנו עוד לא רואים איזה ביקוש מטורף לדברים שקשורים ב-AI. ואז השוק אמר, רגע, אז אין AI, אז אולי צריך למכור? וכאילו פתאום כולם, תוך 24 שעות נכנסו לאיזה דרמה גדולה של אולי צריך לעצור הכל, הדובים פתאום התעוררו אחרי שהיה להם חצי שנה גרועה, הסבירו, כן, זה הכל גרוע, הכל קורס, וקיבלנו את התיקון שדי חיכינו לו, צריך לומר. Uh, האם הוא יימשך עוד יום, עוד יום מהם, עוד שלושה, עוד ארבעה, או נגמר? אנחנו נראה בימים הקרובים, אבל אני לא חושב שיש מישהו פה בערוץ שהופתע, אולי מעוצמת התיקון. אתם יודעים, דן אריאלי, יש לו, הוא כותב ספרים כמובן, ומרצה וכולי, ובאחד הספרים שלו הוא מתחיל, מי שלא יודע, הוא נשרף במהלך היותו בצבא, ובשיקום הוא תוהה האם הורדת התחבושות מהגוף, האם צריך להוריד אותה במכה, או לאט לאט? מה עדיף? יש שם דיון שלם, אני לא אכנס לזה, אה, אתם מוזמנים לקרוא את הספר כמובן, יש לו הרבה ספרים, אה, אבל זה בערך אותו דבר. האם אתם מעדיפים שיהיה התיקון בשיטת הסלאמי? קצת 2 אחוז, ועוד קצת 2 אחוז, ועוד קצת 2 אחוז, ועוד קצת 2 ועוד... או במכה, שטסלה תיראה 9 אחוז. אני לא יודע להגיד מה עדיף, זה עניין של תחושה, בסוף, תיקון זה תיקון, ירידה זה ירידה, כשזה קורה במכה זה הרבה יותר מעציב וכואב. שימו לב לצבא האמריקאי, מייקרוסופט בשקט בשקט, בלי לדבר על Metaverse, AI, Provision, כל דבר אחר, מציידת את הצבא האמריקאי במה שנקרא Improved Combat Google. זו תמונה אמיתית, שבעצם יש להם משקפי, הם לא משקפי Augmented, הם משקפי Augmented Reality, אבל שניתן להשתמש בהם בקרב או כל דבר אחר. זה, זה מוצר מטורף, למה אני מספר לכם את זה? כי אם ה של אפל יתפוס תאוצה, מייקרוסופט חזק. גם במשחק הזה, תהיו ערניים גם למייקרוסופט. עוד מההערות של <coughs> של אתמול בלילה, אבן מסטוק מרקט ניוז העלה באחד הסיכומים של השיחת משקיעים של טזלה אתמול, שבאמת ציינה, גם כמו שציינתי לכם בסרטון אתמול, שהיא משתמשת בשבבים של NVIDIA והיא קונה וכולי וכולי. וכו'. אילון מאסק מגיב לו לציוץ ואומר לו, תשמע, לצערי הרב הם לא מצליחים לספק את הכמות שאנחנו צריכים. וזה עוד אחרי שאילון מאסק אמר, אני הולך לקנות במיליארד דולר, או... טזלה תשקיע מיליארד דולר בדו-ג'ו בסופרקומפיוטר שלהם. אז הביקושים לאנבידיה כנראה אינסופיים, השאלה היא אם צריכים לממש אותם, כי הזמנה, בלי שמספקים, לא נחשבת, סופרים את הכסף במדרגות. אז זה שתדעו, קשור לאנבידיה, קשור לטזלה, קשור להרבה דברים אחרים, וגרי בלק מגיב לתגובות של מנהל טזלה היום בבוקר, מי שלא יודע, גרי בלק מנהל תעודת סל, שההשקעה הגדולה ביותר שלה, אם אני לא טועה, זו טזלה, הוא אומר, תשמעו, אילון, רגע לפני, גרי בלק יודע להסביר לנו איך הכסף הגדול חושב, איך המוסדיים המוס, חושבים. והוא אומר, תשמעו, אילון חייב להפסיק לדבר על דברים שהמוסדיים לא יכולים לשים באקסל. אוטונומי, זה לא עובד עדיין. אומר גרי בלק, מה זה לא עובד? זה עוד לא מבצעי. והוא חייב להתמקד, אומר גרי בלק, על הדברים שכן עובדים. מכרת יותר מכוניות? מעולה. מכרת עסקי אנרגיה יותר טובים, עם שולי רווח טובים יותר? מעולה, דבר על זה. אל תגיד שאתה הולך להוריד את שולי הרווח שלך כי בעתיד יהיה FSD וכולי, זה הרי לא הגיוני. ואז כמובן הוא נותן דוגמא, תדמיינו לעצמכם שטים קוק, מנכ״ל אפל, אומר שאפל הולכת לחתוך את המחירים של האייפונים כי היא מפצה על זה בשירותי הענן שלה, או בשירותים שלה. מי יקבל את זה? במילים אחרות הוא אומר, חבר'ה, בטזלה הוא מכתב את מרטין וייצ'ה, מרטין וייצ'ה זה מי שאחראי אצלם על אינבסטור ריליישנס. תפסיקו לקשקש ותדברו אל המשקיעים כמו שמשקיעים רוצים, אל האנליסטים, סליחה, כמו שהאנליסטים רוצים לשמוע. ופריט האחרון גם למשקיעי טזלה, מי שרוצה, לאורך היום היא קיבלה הרבה מאוד שדרוגי מחיר. אה... מה אני אגיד לכם? ועדיין המניה ירדה. אז מה צריך לעשות כשהמניות יורדות? קודם כל, כמו שאתם יודעים, הפתרון הפשוט ביותר הוא, אם אתם מרגישים שהטרייד יסתיים, יש סטופ-לוס. תעלו לכם ממוצעים, בין אם זה ממוצע 50, בין אם זה ממוצע 100 או 150 שאני משתמש. תעלו את המניה שאתם משת... מסתכלים, דיברנו על לא עוד שנייה נדבר על אחרים, ותשאלו את עצמכם, איך המניה ביחס לממוצע 150? קרובה? רחוקה? אם היא מאוד רחוקה, יש סיכוי שהיא תתקן. בואו ניקח את AMD כדוגמה. מתקרבת אליה, דרמטי? לא יודע. קחו את Nvidia לדוגמה רחוקה, מאוד. קחו את Meta לדוגמה רחוקה, מאוד. קחו את אפל, לדוגמה רחוקה, מאוד. קחו את מייקרוסופט, לדוגמה רחוקה, מאוד. הבנתם לבד, יש סיכוי שיהיה תיקון. זה בסדר גמור. אני לא אומר למכור מראש, אני אף פעם לא אומר למכור או לקנות, אני גם לא חושב שאני אפילו לא בקטע של ה אלא אמיתית, אני לא יודע מה אתם מחזיקים וגם אני לא יודע למה אתם קונים. אבל אם אתם יודעים למה קניתם, תשאלו את עצמכם, קניתם לטרייד, וזה הולך נגדכם. צאו, שלום תודה, תהיו עם מזומן, אם יש תיקון, הכל טוב. האם יכול להיות שמחר הכל יעלה חזרה? ברור שהכל יכול לעלות חזרה מחר, אבל יש כאלה ומניות שרצו רחוק מאוד מהממוצעים שלהם. פה אפשר לראות, אני אגדיל לכם את התצוגה שתוכלו לראות במספרים יותר גדולים. שרצו רחוק מאוד מהממוצעים שלהם, והם יתקנו, האם זה התיקון הגדול או לא? לא יודע, זה יום אחד. אבל בואו ניקח את זה בפרופורציה. ועכשיו, ללהיט של הקיץ. האמת, זה הלהיט של השנה בכלל. הלהיט הענק של המחצית הראשונה של 2023. לא, לא, זה לא קליק בית היה. זה באמת, באמת, אמיתי לגמרי. באתר, שלא ידעתי שהוא קיים, האמת, אני מודה, שאחד הצופים גם שלח לי אתר, מסתבר שיש אתר שנקרא פאנדר. בינדר, פאנדר. אתר ניהול ההשקעות של ישראל, funder.coil/article/151391, אם ממש אתם רוצים את ה-URL. באתר הזה, אין לי שום קשר אליו, לא מקדם אותו, לא שום דבר, אבל ניתן לראות מי מפרסמים. מפרסמים פה למעלה, נראה לי זה מבטח, כלל, איילון, ופה למטה, פסגות. כל חברות ההשקעה. כדי שלא נראה את הפרסומות שלהם, לקחתי את הכתבה, והסטתי אותה פה, אחד לאחד, לא זה. לא, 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 לא. שימו לב, זהירות, אומרת הכותרת, מסלול ה-S&P 500 בקופות הגמל בתשואת חסר ביולי, צריכים חייבים להיזהר, כי S&P 500 זה השקעה קצרה, זה טרייד, עד כה תוצאות מסלולי ה-S&P ביוני ובמחצית 2023, זה ההסבר, רגע, זה הכותרת, בואו נראה, שימו לב, תוצאות מסלולי ביוני ומחצית 2023. משפט שהוא לא כל כך מסתדר, אבל לא משנה. שימו לב, S&P 500 הוא הלהיט הענק. של המחצית הראשונה של 2023. אבל מה, על האיט הענק הזה צפוי לאכזב ביולי עם תשואת חסר ביחס למסלולים המנוהלים וביחס לתל אביב ב לא יודע איך קובעים את זה, אבל סבבה, כי עוד לא הסתיים החודש, אבל אוקיי. להלן טבלת התשואות של קופות הגמל במסלולי S&P 500 ביוני ומתחילת השנה. בואו נעצור שנייה. S&P 500... האמת? בואו נשאל, WHEN... was S&P 500 invented. ב-4 למרץ 1957 המציאו את מדד ה-S&P 500. לא היום, לא אתמול, לא בשום מקום אחר. שנהב גולדברג שהוציא את הכתבה הזאת ב-20 לשביעי, נעים להכיר, ה-S&P קיים כבר שנים. בחצי שנה הראשונה הוא עלה יותר ממדדים מסוימים. לא החצי שנה הכי טובה, מעודו, היו טובים ממנו, לא איזה משהו שלא קרה. באמת, עשה תשואה טובה. הלהיט הענק של המחצית הראשונה, נאסדק עלה יותר. בואו נראה יחד, בואו נעלה גוגל פייננס. Enter. year to date. שימו לב. במחצית הראשונה של השנה, על האיד הענק, בכלל הנסד"ק, על ה-36 אחוז, למה להגיד על ה-SNP? ממשיכים. עכשיו מסבירים למה הוא פופולרי פתאום, פתאום, הוא קיים משנת 1950 ומשהו, כן? פתאום. אז הסיבה הראשונה שהוא פופולרי מתחילת השנה, כי הוא עלה מתחילת השנה. כפי שלא עלה אף מדד מוביל אחר בישראל. זאת אומרת, הוא פופולרי כי בישראל הוא עלה הכי חזק. אבל הנסדק קלה יותר. זו... לדוגמה, מדד ה-SNP עלה עד סוף יוני בכך 15.9, בעוד המדדים בישראל ירדו מעט. אוקיי, השוואה מעניינת, לא קשורה, אבל אוקיי. הרבה משקיעים פשוט בורחי, בוחרים במנצח. נכון. אין ויכוח. הסיבה השנייה היא הדולר. הדולר עלה מתחילת השנה מול השקל והרבה משקיעים שוב בוחרים במטבע המנצח ומעוניינים להיצמד אליו. בואו נבחן. הדולר דיקסי מתחילת השנה, year to date, בכלל ירד לדעתי. ירד ב-2%. הסיבה שהוא עלה ביחס לשקל, אם נעשה ניס usd או ILS-USD, לא משפיע על תשואת, לא משפיע על תשואת ה... המדד. דרך אגב, כל ה-2 אחוז, 2.5 אחוז. ממשיכים. סיבה שלישית? סיבה שלישית היא בכלל המחאה. עכשיו תראו, לפעמים יוצאות לי יציאות שקשורות במצב בישראל. אני משתדל להשאיר את הפוליטיקה בחוץ, אבל לפעמים יוצא לי, אתם יודעים, בסוף יש לי בן אדם, יש לי דעות. ה-SNP עלה. בואו בוא נגיד את זה ברור. ה-S&P 500 לא מושפע מהמחאה בישראל. אין לו שום קשר למחאה בישראל. המחאה בישראל לא משפיעה על ה-S&P 500. ואם האנשים של המחאה העבירו את הפנסיות שלהם, את ההשקעות שלהם, למדד של 500 החברות הכי גדולות בעולם, היו צריכים לעשות את זה כבר לפני שנים. בכלל לא קשור למחאה. בואו נסתכל ביחד למה אני אומר את מה שאני אומר. כי ה-SNP 500, שנעקב על ידי תעודת הסל שנקראת SPY, עוד לפני המחאה. בשנת 2000, בואו תמצאו את זה אתם רוצים, 2016, משנת 2016 עד היום עלה ב-127 אחוז. ב-2016 לא הייתה מחאה. דרך אגב, גם לא ב-2017, שמאז הוא עלה ב-99 אחוז, גם לא ב-2018, שמאז הוא עלה ב-69 אחוז. אין שום קשר למחאה. באים ומחברים את זה למחאה, נורא נחמד, לא קשור. אם אנשים רוצים להוציא כסף מהארץ, אין קשר ל-SNP 500, כי אם בסוף משקיעים את זה דרך חברות שנמצאות בארץ, אין שום קשר, הכסף נשאר בארץ. אבל לא משנה. ממשיכים. ואז מגיעה כמובן ההסהרה, שימו לב, מדד ה-SNP הוא פחות טוב ביולי. מזכיר לכם, משקיעים במדד לטווח ארוך, אבל לא משנה. ובואו תסתכלו את השערורייה האמיתית, שעליה בכלל שינה ויקרה לא מדברת. שימו לב, מדד S&P יש אחד. נסתכל עליכם בעיניים. מדד S&P 500 יש אחד. הוא מדד. כל השאר, כל מה שהם עושים זה מחקים אותו. מחקים אותו פחות העמלה שהם גובים, דהיינו יוצא לנו תשואה מסוימת. הנפוצים ביותר בעולם הם SPY ו-VOO. אלה הנפוצים ביותר בעולם. אם נשווה את התשואה שלהם, בואו נעשה את זה כדי שלא נדבר בתיאוריה. year to date, ככה נראית התשואה שלהם, שימו לב, SPY year to date adjusted for dividends עלה ב-19.63, הוו, שהוא הוונגארד, פשוט של בית השקעות אחר, עלה ב-19.68, ההפרש הקטן הזה, זה בגלל העמלה שהם, זה כל כך לא רלוונטי העמלה שלהם, אבל לא משנה כי זה די אותו דבר. 19.63, 19.68, adjusted for dividends, הכל בדולרים. זאת אומרת, אם יש פערי דולר שקל, זה, אני רגע מתעלם מזה לגמרי. תזכרו את המספרים, 19.63, 19.68. בואו נחזור לטבלה. ופה, קבלו את השוס. חברות שונות עוקבות אחרי המדד, וכל אחת נותנת תשואה אחרת. עכשיו, נתחיל עם הטוב ביותר. אה, כמובן יש תל"ח, הנתונים באדיבות מנהלי הקופות. תל"ח. תל"ח. הפניקס, השיגו 20.9. אני לא יודע להגיד אם, אם זה בגלל השקל, לא בגלל השקל, בגלל הדולר, ממש לא משנה. 20.9. מיטב, אחרי אותו מדד בדיוק. אותו מדד בדיוק. שני מסלולים, מחכים מדד. מה הם עושים בפנים? אין לי מושג. כתוב מסלול. מחכה מדד S&P 500, וכל מי שעומד לרשום לי מיכה הם חייבים אג"ח, זה לא נכון, אין חוק במדינת ישראל שחייבים אג"ח, זה השתנה כבר שנה שעברה, לא לרשום את התגובה הזאת, ואם רשמתם כבר תמחקו אותה ביוטיוב. ממשיכים. מיטב, 20.56. למה חצי אחוז פחות, או 46 עשיריות האחוז פחות? לא 46, 34 סליחה, לא יודע. מיטב 20.55, מיטב השתלמות 20.53, מנורה 20.40. חצי אחוז פחות? בחצי שנה. למה? לא יודע, אולי הוא לא מחכה מספיק טוב? מנורה 20, מנורה נוספת 19-8, אם זה גמל זה כנראה מרוויח פחות מאשר אם זה השתלמות, למה? לא יודע. אולי זה גמל? לא יודע. אנליסט הוא בכלל אנליסט פחות טוב. אתם יודעים, אמרתי לכם, אנליסטים הם לפעמים טועים ב, ב, בחישובי זה. אנליסט, שהוא מחקה את ה-SNP בקופת הגמל, זאת אומרת שאם אני משווה אנליסט גמל, מחקה מדד SNP, תהיו איתי, כי יכול להיות שאני לא רואה טוב. אנליסט גמל מחכה מדד S&P, לעומת הפניקס, גמל מחכה מדד S&P, אתם מסכימים שהמילה היחידה שהשתנתה פה זה השם של החברה, ולא, אני לא עובד עם אף אחד, זה לא כדי לקדם את הפניקס, זה גם אני לא מצליח להגיע, להבין איך הפניקס עשו 20.9, אבל עזבו, זה לא רלוונטי כרגע. עשה אחוז וחצי, פחות. למה? אז נכון שה-SNP 500 הוא הלהיט הענק של המחצית הראשונה של 2023, דרך אגב, הוא היה הלהיט הענק של 2020 ו-2022, ו-2021, ו-2019, ו-2018, ו-2017, ו-2016, הוא הלהיט הענק כי הוא 500 החברות הכי גדולות בעולם. הוא לא הלהיט הענק של המחצית הראשונה, הוא גם לא הלהיט הענק של הקיץ. נועה קירה לא הולכת לשיר עליו באירוויזיון. אבל מה שכן אני הייתי שמח שנאהב, זה שתבדקו בבקשה למה הפניקס עושה 20.9 ואני לא יודע להגיד אם זה טוב או רע, כי אני פשוט לא יודע איך הם עשו 20.9, לעומת אנליסט שעשתה 19.2. כי אם כבר אנחנו שואלים את עצמנו איך משקיעים ב-SNP 500, כנראה בגלל מה שקורה, שעדיף פשוט ללכת או לספיי או לבו, אם החלטתם שזה מה שאתם רוצים להשקיע. ולהשקיע בלהיט הגדול של השנה, כי מסתבר שהלהיט הגדול של השנה הוא ה-SPY. לא, ה-S&P 500, סליחה. תראו, סרטוני ה-S&P 500 עלו בערוץ הזה כמעט מיום היווסדו, עוד לפני שזה היה הלהיט הגדול של השנה. S&P 500 ב-2022 ירד בצורה משמעותית, כמעט 20%. אחוז. בכינו איתו, ראינו אותו יורד, ועדיין הוא היה מסלול ההשקעה הטוב ביותר. ממשיכים להשנה, הוא פשוט עושה ביצועים טובים מאוד, כי המניות מתוכו. הן החברות הכי טובות בעולם. 500 החברות הכי טובות בעולם נמצאות בו. עם ההנהלות הכי טובות, עם הדירקטוריונים הכי טובים, עם הביצועים הכי טובים. ואם הן יורדות, כנראה יש בעיה. הוא לא להיט של 2023, הוא לא להיט של תמיד. השאלה, למה מדינת ישראל לא הכירה את ה snp 500, ופתאום הוא הפך להיות הלהיט של 2023. אין קשר למחאה, אין קשר לשום דבר. פשוט ככה. אז כן, כמו שאתם רואים, יש חוסר בהירות למי מרוויח מה. כמובן, מי מכם שמתלהב ואומר, איזה כיף, הפניקס עשו 20? שואלים אתכם, למה 20? למה לא 21? למה לא 19? מי אמר ש20 זה המספר הנכון? זה נראה נחמד? זה טוב? זה לא טוב? לכו תדעו. אין לי מה להגיד. באמת שאין לי. אני פשוט מציג לכם את המספרים כדי שכל אחד יתעורר על הכסף שלו. וכל אחת תתעורר הכסף שלו ותגיד, די, אני לא מוכנה לזה יותר, אני בודקת, כי מה לעשות? חשבתי שאני על S&P, אחת עשתה 20.9, אחת עשתה 19.2. אחוז וחצי, מלא כסף. אם יש לכם מיליון שקל, עשרה אחוז ממיליון שקל זה 100,000 שקל, אחד אחוז ממיליון שקל זה עשרת אלפים שקל. 100,000 וחצי, לא טעיתי. אחד וחצי, 15,000 שקל. תחשבו שבפער בין זה לזה, 15 אלף שקל, פוף, התאדו, נעלמו. לאותו בן אדם, אחד בטעות צלצל לפניקס והשני בטעות צלצל לאנליסט. מחר בבוקר זה גם יכול להיות הפוך, כי אין לנו מושג למה זה קרה ולמה זה קרה. אז אל תסכימו לזה. פשוט לא. פשוט לא להסכים. אבל אני שמח, אני שמח ש-S&P 500 הפך ללהיט הגדול של השנה. חבל שהוא לא היה להיט הגדול של 2010, או, 20, או 2008, או 2006, תאמינו לי, היום היה לי פי, לא יודע כמה, על הכסף שקיבלתי כשהשתחררתי מהצבא. אבל אז הוא לא, כנראה לא היה להיט של השנה. אז אנחנו נתראה בלייב פתיחה ממש בעוד כמה שעות, וכן, תבדקו את ה-NP שלכם, שאולי הוא עשה יותר או פחות, who knows. אני הייתי מיכה מאמריקה, ואם אתם בינדר, פאנדר, חבר'ה, למספרים יש משמעות, לאחוזים יש משמעות. לכסף של האנשים יש משמעות. לא על הלהיט הגדול של הקיץ, לזה אין שום משמעות, לסיסמאות האלה. כי הוא לא מוכר קרטיבים בים. עד הווידאו הבא, עד הליב הבא. אני הייתי מיכה באמריקה. יאללה ביי.